אב, כל העניין של פרה אדומה, עגל הזהב, יש כמה דברים שצריך להבין בחטא של חטא העגל, ובעניין של פרה אדומה, שבאה לתקן את חטא העגל, בהקשר גם של 666, שמוזכר כמה פעמים בחודשים האחרונים, קצת עלה לכותרות. מה הקשר בין הדברים, עגל ופרה אדומה ו-666? אז עגל זה מלשון מעגל, מלשון דבר שהוא המעגל, אנחנו יודעים שהוא למעשה סגור מכל הכיוונים. וכלומר יש תזה, תפיסה, לפי כל המציאות העולמית, שש קצוות של העולם למעשה, זה השש גם, ארבע רוחות השמיים והארץ ושמיים זה שש, הכל סגור, הכל במעגל, וזה עגל הזהב. כבר פה מתחיל עגל הזהב, המעגל, בעצם השיעבוד לממשיות, לגשמיות, זה גם השין. השין זה בעצם, היא רומזת לאות לדבר מוחשי, כפול שתיים, שש. וזה בעצם הנקודה של עגל הזהב, של כל החטא, של כל העניין של שאדם תפוס ב-666, הוא תפוס בתוך מעגל שאין יציאה, אין יציאה. הכל למעשה, בעצם מוכלל, הכל, אין לאדם השפעה, אין לאדם יכולת לצאת לאיזשהו, להתפתח. הכל הוא למעשה נמצא באיזושהי מדרגה קבועה. וגם היה במצרים, וגם היה עגל הזהב, כלומר שאין אפשרות למעשה לשבור את החוקיות הזאת המעגלית. זה מה שמוזכר, כתוב, תמוך אשוריי במעגלותיך, דוד המלך אומר, בל נמות ופעמיי. וגם שלמה אומר, אור החיים פן תפלס, נאו מעגלותיה לא תדע. אם אתה לא תפלס דרך, נאו מעגלותיה, אתה תהיה במעגלים. תהיה במעגלים מעגלים, לא תוכל לצאת ולמעשה להגיע למציאות טובה יותר, למציאות שלמה יותר. ובכלל, למעשה, אותה תפיסה אומרת, אל תפעל בכלל, או מין תפיסת מוות כזאת, שהיא שואפת גם בסופו של דבר למוות, כי אין התפתחות, אין חיים. ולכן זה הרבה פעמים רומז שוב לשטן, למעשה לביטול של החיים. כן, לא לשאוף, לא להתקדם, אז לאן זה הולך? למוות, זה עגל הזהב. וזה, כל העניין הזה, למעשה, התיקון של העניין של המעגליות הזאת, כלומר, דווקא כשמשה עלה להר סיני, להוריד את התורה, אז הם מיינו, הם אמרו, טוב, לא רוצים, אנחנו לא, אל תביא לנו תורה. וירם כי בושש, משה לבוא, בשש, השעה השישית הגיעה, אומרים, לא, אל תנסה לשנות לנו את המציאות, אנחנו בדפוסים באותה מציאות של עגל הזהב. ובזה משה רבנו כמובן נלחם, והמטרה של התורה היה לכוון את האדם, כן להבין את העומק של החיים, וכן למעשה להגיע לריפוי, לתיקון. ולכן למעשה זה התיקון שהיה גם בחטא העגל שמשה רבנו עשה, ומיד נגיע גם לפרה אדומה, איך בעצם מתקנים את הנקודה הזאת. אז עוד פעם, כמו שאמרנו, אז זה היה העניין של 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 ההוויה רם כמו שש משה לבוא, והמעגל, רק עוד נקודה של המעגל, אנחנו יודעים שכל המעגל הוא בנוי על 360 מעלות, כמובן שהכל מתחבר לאותו מעגל 360 של השש, של האין יציאה, כן, 360. ולכן באמת גם במשך היום הרגיל יש לנו 24 שעות, או פעם 6, שזה מחולק ל6 חלקים. אבל התורה אומרת, 6 ימים תעבוד, ועשית הכל מלאכתך, ויום השביעי שבת לה' אלוהיך. כלומר, אל תהיה במצב של, אל תהיה במצב של ששת קבוע, זה החידוש של משה רבנו הגדול, שהתנבא על ידי, שהקדוש ברוך הוא התנבא אליו, 6 ימים תעבוד, ועשית מלאכתך, ויום השביעי שבת לה' אלוהיך. כלומר, אל תהיו, אתם תפנו את כל הכוחות לשם אלוהיך, למקור החיים. יש מקור חיים.
ולכן הפרה אדומה, שהיא למעשה תבוא האם ותקנח את צועת בנה, הפרה שהיא אדומה, כולה גם בחומריות, אותה לוקחים, ואותה למעשה אומרת התורה, תיקח את אותה פרה, תיקח את אותה, את אותה מציאות חומרית, ותשחט אותה, שוחטים את הפרה, למול, איפה שוחטים אותה? לא שוחטים אותה בהר הבית, כן? לא שוחטים אותה בתוך הר הבית, בתוך הר הבית, אלא שוחטים אותה מחוץ להר הבית, דווקא, כי זה לא קורבן, זה לא קורבן להשם, כביכול, כן? כי אנחנו לוקחים את המציאות החיצונית, ושוחטים אותה מול הר הבית, ואת אדם מזים לכיוון הר הבית. כלומר, את כל המציאות החומרית אנחנו מכוונים אל השם. וזה מתקן, הפרה אדומה מתארת מטומאת מת. כי למעשה, אז מה נגיד רגע? טוב, אנחנו מאמינים בקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא מקור החיים, אבל האדם נגזר עליו מיטה. נכון, נגזר עליו מיטה, אבל יש בכוחו לחדש את החיים כל הזמן. ברגע שהוא דבק בחיים, אתם מדבקים בהשם אלוהיכם, חיים כולכם היום, אתם תמיד תהיו דבוקים, המציאות של החיים היא תמיד תהיה קיימת. גם אם אדם הולך לבית עולמו, דוד המלך לא מת. דוד המלך, עם ישראל חי וקיים, דוד המלך ישראל חי וקיים, יעקב אבינו לא מת. איך זה יכול להיות? כן, המציאות של החיים היא נמצאת כל הזמן, היא כל הזמן מתחדשת, וכל הזמן יש חיים ותוספת חיים. גם אם יש ירידה, וגם אם יש עצירה, אבל זה לא, למעשה אין עצירה, זה כמובן מוחלטת, אלא תמיד החיים מתגלגלים. גם שמגיעים לסוף הימים, זה לא סוף הימים. מגיעים למציאות העולם השביעי, עולם השמיני, עולם האלף השביעי, האלף השמיני, האלף התשיעי, העשירי, ושוב החיים מתגלגלים. כל הזמן יש חיים וחיים. זה הדבקות של החיים, זה למעשה הלימוד הגדול של פרה אדומה, שלמעשה זה חוקיות, שאנחנו לא מבינים אותה. אנחנו לא מבינים, למעשה, מנסים להבין טוב. אז מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בפרה אדומה? מה היסוד של פרה אדומה? כן, המציאות של החיים היא מציאות תמידית, היא מציאות, זה חוק. תחיה את החיים, תחיה את כל החיים, כוחות החיים, תפנה אותם לקדוש ברוך הוא, ותמיד תהיה בדבקות תמידית.